כמה טועים אנשים ומשתבשים כשבאים לקבוע איזה דבר הוא קידוש השם ואיזה דבר הוא חילול השם. היום ההגדרות של קידוש השם וחילול השם אצל אנשים בעיקרן הם טעות יסודית. חכמים זיכרונם לברכה לא מספיקים לגמור את ההלל על יהודה שהודה במעשה תמר. אבל אם בזמננו היה הדבר, אין ספק שהיו אומרים הבריות שחילול השם גדול מאוד מאוד. לדוגמה, לו יצויר שאחד מגדולי ישראל פסק שאישה מסוימת דינה עונש חמור ביותר, 25 שנה בכלא על המעשה, נגיד, הוא פסק בפסק דין. פתאום היא שולחת לו ואומרת, סליחה אדוני, אתה עשית את המעשה, אתה מוכן להודות? קודם כל הוא יכול להכחיש, הוא יכול למצוא פתרון שהדברים יבנו אחרת, שהיא תסביר שבעצם לא התכוונה אליו. הוא יכול לעשות כל מיני תרגילים, נכון? כמו שבמדינה עושים הרבה תרגילים, איפה שרוצים לחסות, מחסים. איפה שרוצים שיתפרסם, מפרסמים. ונגיד שאותו רב גדול פתאום עמד לפני כולם ואומר, אני הפושע שעשה זאת. וואי וואי וואי, איזה חגיגה הייתה למחרת בתשקורת. ראית את החרדים שלכם, ראית את הדתיים שלכם, ראית מה זה רב, ראית מה הוא עשה, בסוף מי עשה? הוא עשה. אז איך אתה רוצה שאני אלך אחריו ואני אלמד מכם, אם הוא אומר שהוא עשה מעשה כזה? פניטו לקומדי. זהו, נגמר הסיפור של הדתיים, וזהו. אמנם שמענו שנשיא עשה מעשים שלא יעשו, והוא לא מודה, אבל לא שמענו שמישהו לא רוצה להיות נשיא במקומו. הרבה רצים להיות נשיא במקומו. אז זה לא פוסל את מעמד הנשיאות. זה יכול לפסול את האדם. אבל כמובן אם זה יהיה דתי, לא יגידו שהאיש הפרטי הדתי עשה. הדתיים ככה. ישר יגידו. ומה יגידו אלה שהם יפי נפש? מה אתה מודה? זה חילול השם, תסתום. מה אתה מדבר? למה אמרת? ככה היום אומרים, על בטוח, היו אומרים, ככה זה חילול השם. כולם היו הולכים מורכני ראש, אוי ואבוי, אוי ואבוי, אוי ואבוי, אוי ואבוי. וחכמים, משבחים את יהודה על המעשה שאמר צדקה ממני. איזה גבורת הנפש. בן אדם שלוקח על עצמו את מלוא האחריות, אומר, זה ממני, יכול להפסיד את כל העתיד שלו, את כל המעמד שלו, הכל הוא יכול להפסיד, הכל בכל מכל כל, הוא לא עושה שום חשבון. שום חשבון חוץ מהאמת. האמת, היא אמרה, מי זה? אני. כל היהודים נקראים על שמו. שמעתם דבר כזה? למה? כי השתבשו אצלנו כל ההבנות. מסירות נפש להודות על האמת. הפקרת חישובים קטנטנים למען רעיונות נשגבים לא תופס שום מקום בעיני אנשים. העיקר אצלם היום, אם השיגו חיי שלווה ועושר, אז מה טוב. אבל אם מוכרחים להסתפק ברמת חיים נמוכה, סימן שלא זו הדרך ולא זו העיר. מאוד צריכים להתעכב על פרשת יהודה ותמר כדי ליישר את העקמימות שבשכל ולהתרומם ממושגים נבערים. אחד מהמושגים זה אנשים שיושבים ולומדים תורה ואומרים שיש בזה חילול השם. מה חילול השם? שהם עניים ואין להם אמצעים ואין להם כלום והם נצרכים לתרומות וכל מיני דברים וזה חילול השם, לך תעבוד. אז המושגים של קידוש השם וחילול השם הפוכים. חכמים זיכרונם לברכה, התנאים הקדושים אמרו, פת במלח תאכל, ומים במסורה תשתה, בעל הארץ תישן, בחיי צער תחיה, ובתורה תעמל,
אם אתה עושה כן, אשריך בעולם הזה, וטוב לך לעולם הבא. ומה צועקים היום? חילול השם! חילול השם! תראה אברך, ילדים, תפליה רעבים, אין להם מה לאכול, איזה אבא חזרי, הוא רק יושב לומד, לא אכפת לו מהילדים, חילול השם! אוי, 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 אוי. הגמרא אומרת, מי שרוצה להיות תלמיד חכם, צריך להיות אכזרי על בניו כעורב. עורב לא דואג למזונות של הילדים שלו. חילול השם! איך אומרים דבר כזה? אוי, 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 רחמנות. אומרים לו חכמים, אשריך בעולם הזה, וטוב לך לעולם הבא. איך זה מסתדר עם ההבנות של היום? אז מי קובע מה זה חילול השם? החברה, החברה קובעת מה זה חילול השם. יש לנו תורה שקובעת. היא אומרת, אבל אם אתה רוצה להיות תלמיד חכם, אסור לך שיעצור אותך החשבון הזה, כי אם תשב כל הזמן על החשבון, לעולם לא תלמד. כי ילד בוכה רוצה מסטיק, והשני רוצה ארטיק, והשלישי רוצה טיול, והוא רוצה לקנה לו אופניים, והוא רוצה תיקח אותו, והאישה רוצה טיולים, ותקנה לי ותיקח אותי, וכל היום תק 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 תק, ומתי תלמד? כי צריך רחם עליו ועליו ועליה ועליהם ועל השכונה ועל השכנים ועל הדודה ועל האמא צלצלה ודודה וסבתא ואיפה תלמד? אדם כי ימות באוהל. צריך אדם להעמית את עצמו באוהלה של תורה. מה זה להעמית? באותם שעות שאני לומד אני מת. הם מתים לא מדברים בפלאפון ולא פונים אליהם. מת. אחרי זה תחיית המתים, לא טוב. לא מת סופית, זמנית. אבל אם אדם לא ימות, אז יצר הרע ימית אותו. יבזבז לו את הזמן, ייתן לו בטלה, יסדר לו סידורים. אז זאת אומרת, כל אדם מאיתנו צריך לקחת בחשבון שהמושגים של קידוש השם וחילול השם לא תלויים במה שחושבים בציבור. יש שולחן ערוך, יש גמרות, יש הכל, ושם אנחנו מסתכלים מה קידוש השם, מה חילול השם. אז חכמים קבעו פסק, אין קידוש השם יותר גדול ממה שעשה יהודה, שאמרת האמת, צדקה ממני. היו לו הרבה עצות להתחמק דיפלומטית, היה יכול גם להציל את חיית המר ועובריה, כדי למנוע חילול השם, אילו היה מרגיש שיש בזה חילול השם. אבל יהודה בחר להודות על האמת בפה מלא בלי שום המטלאות, משום שזהו באמת הקידוש השם הכי גדול. יהודה הבין שמה שירד כבודו על ידי הודעתו, אין בזה אלא הקרבה למען בירור האמת. בכל מה שאדם מקריב עבור האמת, יותר גדול הקידוש השם. אחד מהדברים שהתורה שלנו משתבחה, זה שהיא לא מכסה כהוא זה על אף אחד. כל מעשה היא פרסמה. זאת אומרת, אם התורה היא כזאת, ואנחנו אמורים להיות אנשי אמת כמו שהתורה מבקשת, אז המעשה הכי הגון, הכי נכון, זה מה שעשה יהודה, לומר את האמת. מוכן להקריב הכל בשביל בירור האמת. וככל שאדם מקריב עבור האמת, גדול יותר קידוש השם. אדרבה, חילול השם הכי גדול זה מה שהאדם מתעלם מן האמת לחישובים אנוכיים שלו. מי שאינו מוכן לוותר על הכסף והמעמד שלו למען כבוד שמיים, בזה שאדם מפקיר כל החישובים הקטנטנים שלו ונעשה כאסקופה נדרסת למענו יתברך, בזה הוא מראה את החשיבות והחביבות שיש לו עבור השם. אבל מי שלא מוכן לוותר, האדם הזה הוא מחלל השם הגדול ביותר. אם נראה סתם תלמיד חכם רוקד באמצע הרחוב ליד רמזור, אנחנו נגיד שזה חילול השם. אבל האם אנחנו רואים את דוד המלך עליו השלום מפזז ומחרקר לפני ארון ברית השם? אין לך קידוש השם יותר גדול מזה. וכשהוכיחה אותו מיכל בת שאול ששאול אבי היה מכובד ממנו, מה הוא ענה לה? אמר לה, בית אביך היו מבקשים את כבוד עצמם
ומניחים כבוד שמיים, אבל אני מניח כבוד עצמי ומבקש כבוד שמיים. אתם שומעים את המושגים? רואים מזה שאם אדם מוותר על כבוד עצמו באופן שמתרבה כבוד שמיים, לא שייך לומר בזה צד של חילול השם. אחת מן הסיבות שמונע חובת הלבבות, רבנו בחיה, אחת הסיבות שהקדוש ברוך הוא מייסר את הצדיקים, זה להראות איך הצדיקים למרות הייסורים עובדים את השם בשמחה ובמאור פנים, גם אם הם סובלים ייסורים וחולי ועוני, כדי שילמדו בני אדם שכך עובדים את הקדוש ברוך הוא. ולכן אדם צריך לדעת שקידוש השם זה כשאדם גם מתייסר מברך את הקדוש ברוך הוא.